שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית לשני לראשון 2016. יום שבת היום, אז קודם כל שבת שלום, ירח במאזניים, בוקר בסדר, בשישית לסטון, משהו שטוב לעניינים משפחתיים, טוב לעבודה, טוב ליחסים עם אנשים שהם מבוגרים מאיתנו, וטוב כדי לשמור אותנו מאוזנים ומפוקסים, אבל האנרגיה הזאת מהר משתנה, ובצהריים היא כבר הופכת להיות הרבה יותר דרמטית. אנחנו מאוד מאוד צריכים להיזהר מדרמות מיותרות. היא מרובה לשמש, מרובה לפלוטו, ב-12 בצהריים, אנחנו יכולים פשוט להיפגש בצל של עצמנו. אנחנו יכולים להיות כעוסים מדי על דברים שלא מגיע להתעצבן עליהם בכלל. אז תשימו פרופורציות בבקשה. גם אחר הצהריים אנחנו צריכים להיזהר לא להיות קצרים מדי, עם פתיל קצר, לא לצאת על אנשים. יש לנו הרבה פחות סבלנות עם המולות לאורנוס, אנחנו רוצים להשיג את מה שאנחנו רוצים, פחות אכפתים, פחות מתחשבים, אז לשים לב לזה. אבל מה שכן, הערב והלילה הם מצוינים, הם משולש לסרס, אלת השפע, ואנחנו באמת יכולים הערב ליהנות מאוד. הייתי מציע לכם לפנק את עצמכם הערב עם איזו ארוחה טובה, או עם חברה טובה, או עם גם וגם. הערב מותר להתפנק ולפתוח ככה את השבוע. שיתחיל לנו שבוע טוב, תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר.